דבר על עצמה, או שזה מנהג של כל הקהילות של האשכנזים שלקחו על עצמם, ובמקרה הזה גם המרוקאים ועוד. אז כיוון שכך, יש חומרה מיוחדת בקטניות בשבת, בקטניות בפסח. ולכן, אדם שבישל בקטניות בפסח, הוא יכל לבשל בפסח בקטניות. זה לא חמץ. המנהג הוא רק לא לאכול אותם, אבל מה שנבלע בתוך הכלי יצטרך הכשרה. לעומת זאת, מה שנבלה בתוך הכלי, מקני דלח שעשו, או ממצה שרויה שעשו, כיוון שלמעשה אנחנו לא רואים את המצה השרויה כחמץ גמור, וגם אנחנו שאנחנו חוששים לכך, אנחנו קהילה מסוימת שחוששת לזה, לא כל עם ישראל חושש לזה, אז אין לזה את העוצמה ההלכתית כמו שיש לקטניות, ומכיוון שכך, אדם שבישל לפני שבת, או בישל בחג, את המצה, אם מצה שרויה, אז הוא לא צריך לעשות הכשרה לכלים, ואילו אם הוא בשלם קטניות, הוא יצטרך אחרי הפסח לעשות הכשרה לכלים. אז פה השאלה הגדולה, מה קורה ביום טוב עצמו? האם בתוך, עד עכשיו דיברתי לבשל לפני יום טוב, ליום טוב, בערב יום טוב, לשבת. האם אני יכול לבשל קטניות או לא? ואז התשובה זה שזה דבר שהוא אפשרי. אפשרי לבשל את הקטניות עוד לפני שנכנס החג. אני יכול לבשל אותם, להיזהר לא לאכול אותם בחג, לאכול אותם רק בשבת. כמו שאמרתי קודם, יצטרכו הכשרה לכלים. אבל כאשר אנחנו אוחזים... שנייה, אנחנו עכשיו רוצים שפט. עכשיו, אבל כשאנחנו מדברים על לא על קטניות, אלא אנחנו מדברים לא על קטניות בערב החג, אלא אנחנו מדברים על קטניות בתוך השבת עצמה. כשאנחנו מדברים בשבת עצמה, אנחנו יודעים שבתוך השבת עצמה יש בעיה בתוך השבת עצמה לבשל בשביל, סליחה, בתוך השבת. בתוך היום טוב יש בעיה לבשל בשביל השבת. אז אנחנו עושים עירוב תבשילין כדי שנוכל לבשל מהיום טוב לשבת. אבל יש לנו הלכה מאוד מאוד חשובה, של לבשל מהיום טוב לשבת, רק דבר שאתה היית יכול, אם היית יכול... שנייה, התלמידים רוצים שקט עכשיו. אז... כשאנחנו צריכים לבשל מיום טוב לשבת, אז זה מותר לנו רק באופן מסוים. באיזה אופן זה באופן מסוים? שהיינו יכולים לאכול את זה בחג אם היינו רוצים. וכאן אנחנו נכנסים למחלוקת מאוד מאוד גדולה. אנחנו לא יכולים לאכול את הקטניות בתוך השבת. אז רגע, ואת השרויה ואת הקני דלך... סליחה, בחג. את השרויה ואת הקני דלך אנחנו יכולים לאכול בתוך החג? גם כן לא יכולים לאכול בתוך החג. אלא מה ההיתר? ההיתר הוא זה שאם יבוא לנו אורח ספרדי, שהוא אוכל שרויה, או אורח מסתם עם ישראל, שהוא אוכל שרויה, היינו יכולים לתת לו. אז כיוון שהיינו יכולים לתת לו, ההלכה אומרת שאתה יכול לבנות על האורח שאולי יבוא. אפילו שלא בטוח שיהיה, אבל אם היה בא, היית יכול לתת לו. אז רגע, ואם היה בא אורח ספרדי והיה רוצה את הקטניות שבשאלתי בחג בשביל שבת, אז גם הייתי יכול לתת לו. אז מה הבעיה? אז באה מנחת יצחק בשאלות ותשובות שלו, והוא אומר, כן, אבל אחרי הכל, העניין של הקטניות הוא מאוד מאוד חמור. הוא חמור בעצם, כי אנחנו כולנו קיבלנו אותם עלינו, והשרויה לא. אז לכן אני חושב, הוא אומר, הקטניות אסורות עלינו מן הדין, זה הלשון שהוא משתמש. ואילו השרויה היא לא אסורה מן הדין, אלא רק חומרה. אז כיוון שכך, אנחנו את השרויה נוכל לבשל קני דלך ביום טוב לשבת, ואילו קטניות לא. אז אני רק מאיר על המנחת יצחק הערה קטנה, שהיא מאוד מאוד גדולה, וגם בזה היו הרבה רבנים שלא שמו לב לנקודה הזו. הקטניות, האדמור הזקן כותב במפורש שהן לא אסורות מן הדין. זה שהמנחת יצחק אמר אסורות מן הדין, זה בגלל שהוא לא חסיד של אדמור הזקן. הוא יודע שיש פוסקים שאומרים שזה אסור מן הדין, יש פוסקים שאומרים שזה אסור מצד המנהג, אז הוא אומר, יאללה, אני מחמיר, כמו אלה שאומרים אסורות מצד הדין. אבל לשיטת אדמור הזקן שאומר שזה רק מצד המנהג, וזה רק חומרה באלמה, היה מותר לכתחילה לבשל ביום טוב, קטניות, על סמך זה שיבואו אורחים, ואין מקום לחומרה של המנחת יצחק. כל הבעיה היא זה רק העניין של הכלים שאתה תצטרך לעשות אחר כך הכשרה. ואנחנו יודעים שבשביל פסח אנחנו לא עושים הכשרה לכתחילה, אם אפשר לקנות כלי חדש. אז לכן זה לא היה מומלץ לבשל מצד הכלים.
אבל מצד הבישול של הקטניות... אנשים עשו את זה? אין לי מושג. אחד לא רוצה להקילים של פסח. אין לי מושג, אין לי מושג. אני לא, אבל אני צריך להגיד את כל הפרטים. למה לילדים החמירו יותר בקטניות מאשר... החמירו יותר כאילו בשרויה מאשר קטניות? לילדים קטנים שהתפריט שלהם הוא תוספת מזון, תוסף חלב של קטניות, אז זה האוכל שלהם. אז אמרו שעל זה חז"ל בכתחילה לא גזרו. אז זה הסיבה שהתירו. כי שרויה זה חשש חמץ. ועל זה לא גזרו להם. זה מסובך. אבל אני רוצה להגיד לכם שעל פי קבלה, רב לייביק, אבא של הרבי כותב שהוא בטוח שכשיבוא משיח, לא יאכלו קטניות. לא יאכלו? לא יאכלו קטניות, משום שהוא טוען שעל פי קבלה קטניות זה חמץ גמור. באחד מהספרים שלו ככה, בחצי שורה. מה ההסבר? זה הסבר. אפי קבולה. זה סתירה. משרדים דווקא סומכים על קבלה. אז כמו שמסומכים ומחלים... מה שקבלה לא מאשר. ספרדים לא שסומכים לקבלה, הם באו להיות חבדניקים. מה אתה רוצה? לא, זה לא מה ש... אני יודע, מרוקאים לא אוכלים. מרוקאים לא אוכלים. ויש ערכים שמוכלים רק אורז, זה דוגמה. אבל מה שהוא אומר זה לא מסתדר עם הדבר הזה, כי הדבר כן חומר שזה לא פן. בסדר, לא, זה אומר שעל פי הסוד, כשיפסקו על פי הסוד, ככה זה יהיה. טוב, מוריי ורבותיי, אנחנו ספירת העומר, חי וקיים. רגע, אני לא ניתן. מה? על השאלה שלי לא ניתן. על איזה שאלה? נכון, נכון. הוא שואל, שאלה שלו זה על הגוי במוצאי החג. מה? הגוי במוצאי החג, אתם חושבים שהערב, במוצאי החג בורח מסעודת משיח, מהר כדי להחזיר את כל הזה לגוי? הוא לא בורח, הוא לא עושה שום דבר. הוא עושה את זה למחרת. למה למחרת? זה אותו חשבון שאמרתי קודם. הגוי עדיין המחירה ממשיכה. עכשיו אתה מתחיל לאכול חמץ וזה. על כל פיתה שאתה מוציא מההקפאה כדי לאכול, אתה תשלם לגוי. אתה עושה הסכם עם הגוי, אני אשלם לך, מה שאני לוקח. למחרת בא הגוי ואומר, חביבי, זה המון מיליונים לקנות, אני לא יכול לקנות את כל הסחורה הזאת. ואז מבטלים את המחירה, לוקחים ממנו את השטר, מחזירים לו את מה שהוא נתן, הכל מחזירים חזרה, נותנים לו עוד איזה $100 שירות על מה שהוא עשה, וגוד ביי. אבל הרב, בסיטה של הרב קבלן זה יותר נכנס לזה, לא? רגע, הרב, אבל מה עם הקטע של המוקצה? הגוי פה בכלל לא אופציה. לא, מתעסקים גם עם הגוי. כן, עם הגוי, כי מה זה הרב קבלן? יש שלושה סוגי ערבים, אתם זוכרים את השיעור הזה? יש ערב שהוא ערב סתם. זה הפירוש הוא שאתה לא פונה אליו, אלא אתה פונה קודם כל אל האדם שלווית ממנו. ויש ערב קבלן, שאתה יכול לפנות או לזה או לזה, למי שאתה רוצה. ויש ערב שלוף דוץ, שאתה פונה רק לערב. אז למה אדמור הזקן עשה ערב קבלן ולא ערב שלוף דוץ? שכאילו פונים רק ליהודי ולא לגוי, כי אז היה נקרא שהיהודי קנה את החמץ, זה בעיה. ערב קבלן זה הפירוש הזה של הגוי, רק שהיהודי הוא ערב בצורה הכי מלאה שיכולה להיות. טוב חבר'ה, אנחנו צריכים ללמוד משהו על ספירת העומר. מה עם המוקצה? איזה מוקצה? שבין השמשות... הבעיה היא של אוכלין, זה נושא ארוך, האוכלין לא נכנסים לגדר של מוקצה. אתם זוכרים בהלכות מוקצה שלמדנו? אוכל לא מוקצה. אוכל הוא לא מוקצה, אני לא יכול לגעת בו, אז כל זמן שאני לא יכול לגעת בו, אני לא נוגע בו. אבל אין לו דין שאני יכול להגיד שמוקצה לחצי שבת, מוקצה לכל השבת, כי הוא בעצם לא נחשב כמוקצה, אה? מה זה? תבל? תבל בגלל שבעצם אני לא יכול לאכול אותו. כמו מחר כפות. עד שאני לא אעשה שינוי בדבר. יש דברים שהשינוי שלהם הוא שינוי זמן, ויש הדברים שהשינוי שלהם הוא שינוי בעצם, בעצם הדבר. אז התבל, קודם שלא תיקח את המעשרות, אז הוא בעצם אסור. כמו בשר כבוש, באמת מוקצה. אז זה באמת אף פעם לא היה מוקצה מכל. מה קשור עם העניין הזה שהמוקצה הוא מצד זה שלא אני אסרתי על עצמי, כן, אבל חבר'ה, אתם עכשיו, אמרתי, אני עונה במברקיות לשאלות, אתם רוצים שיעור על השאלות שלכם, וזה אני לא אעשה. אני אתן רק תשובה מברקית, לא יותר מזה. הלאה, נו. אבל לא נעשה לך פעם שיעור עד כבר. שנה הבאה לי קורא את הדקיות. לא הבנתי? שנה הבאה לי קורא את הדקיות. כן, אז אני אצטרך להשלים. שאלה, אני חושב כל דבר, אני אסגור בחירה בסגנון הזה, שבכל הארץ זה דבר, כאילו, רק בחב"ד בוחרים בסגנון הזה. כן, כי רבנים שונים אמרו תשובות שונות. בחב"ד אמרו, אל תיגעו בחמץ, ורבנים אחרים אמרו, אתם יכולים לאכול חופשי. אבל אני אומר,
אז לא משנה, אז יש פה מחלוקת, השאלה איזה ספר הם פתחו. אם הם פתחו ספר של פסח שחל בשבת, אז שם הוא מביא לך שזה מחלוקת. אבל אם הם פתחו את כל המקורות בפנים, ואחר כך חזרו לאדמור הזקן, הם ראו שהאדמור הזקן יוצא מתוך דבריו, כל הספקות שאלו, זה נושא לשיעור, כל הספקות של אלה שאסרו, זה הרב אוירבך בעיקר, כל הספקות שזה, אמרתי לכם, יש רבנים שניזונים בעיקר מפסקי תשובות, משאלות של, מתשובות של קיצורים. אז בתשובות של קיצורים, אז הם רואים שזה מה שנקרא מערכה כנגד מערכה, יש כאלה מתירים ויש כאלה אוסרים. אבל ככה לא לומדים תורה, לומדים תורה שפותחים את כל המקורות ולומדים מה עמד מאחורי ומה הראיה של זה ומה הראיה של זה ומה הראיה של זה. אתה רואה שכולם בנו את הראיה שלהם הנקודה מסוימת שהאדמור הזקן לא חשש לה. זה בדיוק כמו שאני דיברתי איתכם עכשיו על הרעיון של המנחת יצחק. שהמנחת יצחק כבר אומר, והרבה רבנים בחב"ד גם אמרו, אני פוסק שאסור קטניות בשבת לבשל. איפה הוא? מאיפה הוא יודע את זה? אני יודע מאיפה הוא יודע את זה. הוא פתח פסקי תשובות. הוא אפילו לא העיז לפתוח את השאלות ותשובות של המנחת יצחק בפנים. הוא פתח פסקי תשובות, וככה רוב הרבנים. הוא ראה שכתוב ככה, אז אתה יודע, עושים, ככה, אז אנחנו לחומרה. בעיקרון, אנחנו לחומרה, איפה שאפשר, אנחנו לחומרה. הלך לחומרה, כמו המנחת יצחק. אבל אם היה פותח אותו בפנים, היה רואה מה הוא חושש, ולמה הוא חושש, פותח את המקורות שלו, לומד אותם טוב, חוזר לשולחן של אדמור הזקן, על זה נאמר בחוכמה, התברירו, הדברים מתבררים, ככל שאתה לומד את הדברים יותר במקורותיהם. אז ככה הדברים, אז אלה שאמרו שזה לא, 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 זה בגלל או יכול להיות שהם פשוט חששו, הם חששו למה ילך פה, אנשים יערבבו בכלים של פסח, זה גם יכול להיות סברה. אבל יכול להיות גם כן שהם לא פותחו את המקורות בפנים, הם ראו מחלוקת, אז אנחנו לחומרה. כשאתה רואה את השברים בשורשם, אז מהשולחן ערוך של אדמור הזקן רואה שהוא לא חשש לכל הדברים שהם חששו. זה לא כתוב במפורש בדברים שלו, ובפסקי תשובות גם לא כתוב מה הטעמים של אלה שאמרו אסור. רק כשאתה לומד אותם בפנים אתה רואה, אבל זה נושא לשיעור, זה ארוך, אני צריך שעה על זה. טוב, נו, מה עוד? הלאה, ספירת העומר, לא באמת.